מסיבת עיתונאים נוספת שפותחת את שבוע דייוויס לקראת המפגש בסוף השבוע בין ישראל לפורטוגל. אנחנו מקווים, מצפים גם באיגוד, גם בנבחרת, שיהיה לנו מפגש ביתי, אמיתי, תומך, שיהיה לנו חג שמח, אפילו יותר. ואנחנו נתחיל כרגיל עם הטריילר הרשמי שלנו. חשוב עבורנו, זה משחק שבעקבותיו אפשר לעלות לבית העליון. כמובן שלא צריך לציין שבית עליון מביא לנו פה את הנבחרות הטובות בעולם, כמו שהיה ברוסיה, בשחקנים האטרקטיביים, וזה מזיז את כל הענף קדימה. אז כל מי שיכול להגיע, שישי שבת, מאוד מאוד חשוב לנו. רוצה להודות בהזדמנות הזאת לכל הספונסרים שמלווים אותנו במהלך השנה, במיוחד לדייוויס. שזה טוטו ווינר, ביג'י בונד, אינפיניטי, אגדיר, איתורן, אלוויאן, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, סליחה, ווילסון, מגה ספורט, רשת מלונות תמרס, סולגר ובי-אם-פי פריבה. הצטרפו אלינו השנה כמה ספונסרים כמו שראיתם חדשים, ואנחנו כרגע בגיוס של עוד ספונסרים. אני רוצה לאחל בהזדמנות זאת הצלחה לכל השחקנים, לנבחרת כולה. ומקווים לראות אתכם במגרש ביום שישי ב-10:30 המשחק הראשון, ובשבת אנחנו מתחילים בצהריים בשעה 15:00. אז שיהיה בהצלחה ונתראה ביום שישי. תודה רבה אסי. ראשון המשחקים בתחום 2. זהו, אני פותח את מסיבת העיתונאים לשאלות שלכם, אז בבקשה. אני מתנדב להיות ראשון, שי. אייל. אתה מסכם את ההכנות לקראת המשחק, מה שעשיתם בשבוע האחרון, מה אתם רוצים לעשות בשבוע, והשוואה לשני הילדים שהולכים להגיע לכאן. למען האמת, אין לי עוד כל כך מה לסכם, אנחנו רק התחלנו את ההכנות שלנו, ואני בטוח שנעשה הכנה טובה, יש לנו כמה ימים להתאמן. החבר'ה הגיעים עם הרבה מוטיבציה, מאוד רוצים לעבור את המפגש הזה להצלחה. נבחרת פורטוגל, נבחרת חזקה, במשחקים מעניינים. וכמו תמיד, נעשה את ההכנה הכי טובה שאנחנו יכולים בבית, אני מרגיש שאנחנו יכולים לעבור אותם, ובכל הקהל אני מקווה, ואני סומך על השחקנים. דודי, ראיתי שצמתם חומר על המגרש, שיהיה סופר מהיר, אתה מרגיש עליו בנוח? לא, קצת יותר מהיר, לא יותר מדי. השחקנים, שני השחקנים שלהם הראשונים, הם אוהבים קצת על המגרש יותר איטי, אז אני חושב שזה היה טוב לעשות את זה יותר מהיר. גם אני, גם אמיר, גם אני ויוני, אני חושב שזה בסדר בשבילנו ותהיה פחות טוב אולי קצת ליים, אבל לא, לא יודע, זה גדול. אמור. אמיר, נכנסת לכושר בתזמון טוב, התחרות הזאת. אני חושב שאני בכושר כבר תקופה ארוכה. היו לי תוצאות לא רעות בתקופה האחרונה, ככה שאני מרגיש בנוח.
אני חושב שהשבוע האחרון זה אינדיקציה למה שקורה בכל הזמן האחרון, כי גם כשהפסדתי בתחרויות האחרונות שלי שיחקתי טניס טוב, אז אני מרגיש טוב. כן, דמיין. יוני, אנדי, מה צפוי לכם מול הצמד הפורטוגלי? מה צפוי לא כל כך ברור, אני לא כל כך יודע, אף אחד מאיתנו לא יודע נגד מי אנחנו משחקים בכלל, אז כרגע אנדי ואני מתרכזים בעצמנו, ניכנס לכושר טוב, קצת כבר היינו הרבה זמן בארץ להתאמן, שנינו מרגישים במיוחד כושר פיזי מצוין, כמו שהיינו בינואר, זה לא קורה הרבה שיש לנו כזה חלון ארוך להתאמן. שנינו מאוד נרגשים לקראת יום שבת, גם יום שישי, אבל אנחנו משחקים יום שבת, אז זה משחק, תמיד כשאנחנו באים לדייביס, זה משהו אתגר מאוד גדול בשבילנו, ואנחנו מנסים תמיד גם לרגש את עצמנו, גם לתת הופעה טובה לקהל שיבואו, והם תמיד נהנים, ואנחנו וכל הנבחרת נהנים להיות באזור הזה. וזהו, יש לך מה להוסיף? מדהים. תודה. כן. עוד שאלה לאנדי יוני. במפגשים הקודמים הגיעו שחקני זוגות מאוד חזקים, כמו נסטור ומטקובסקי ופירסטנברג. במפגש הזה לא מגיעים שחקני זוגות מוכרים. אתם חושבים, מה אתם מרגישים? זה מוסיף לכם לחץ? זה מוריד מכם לחץ להביא את הנקודה של הזוגות? אני חושב שכל משחק שאנחנו משחקים בבית, מהפעם שהשחקנו דייביס, ועד היום גם שני משחקים שהשחקנו בבית, זה משחקים שאנחנו צריכים לנצח, כל משחק פה בבית, זה תמיד הלחץ עלינו, כל משחק אנחנו צריכים לנצח, וגם נגד פורטוגל אנחנו צריכים לנצח את המשחק הזה. אנחנו פייבוריטים, משחקים על המגרש שלנו, שאנחנו אוהבים, עם הקהל, עם התמיכה. עם האנרגיות, אז אנחנו פייבוריטים, אפשר לברוח מזה, אבל דייביס זה דייביס, זה כל משחק הוא קשה, גם משחקים שהיו לנו קלים, נהפכו לנו קשים, והיו משחקים שהפסדנו, אז ככה שאנחנו לוקחים כל משחק ברצינות, עם המון מוטיבציה לא, וכמו שאני אמר, מחכים ליום שבת הזה, עם הקהל, עם האנרגיות, זה משהו מאוד מאוד מיוחד בשבילך, וכל השחקנים האלה יכולים לשחק בלי הדייביס, אנחנו מחכים לזה כל השנה, וגם הפעם, אני מאמין שכולם ניתן את הצעודה הטובה בתור נבחרת, ואני חושב שישר לעבור אותם בפורטוגל. שי. דודי, אתה שיחקת בין שני השחקנים, אתה יכול לספר עליהם, על העקרונות שלהם? חלק מאוד טובים, שחקים כל נקודה, מוצאים הרבה נקודות ארוכות, והם שחקים מהקו האחורי, אוהבים להילחם, אני חושב שגם להם מאוד חשוב, בלי הדייביס כמו שלנו, אבל פה בבית זה... אני חושב שיש לנו יתרון עצום, משחק עם הקהל הזה ונבחרת, אז ככה שאני חושב שאנחנו צריכים לעבור אותם, אנחנו עם שני שחקנים שפה בארץ אני צריך לנצח אותם, אני ואני צריכים לנצח, אם אמיר יוסיף נקודה זה גם בונוס, אז ככה שאנחנו פייבוריטים אני מרגיש, ומקווה שנחזור לביתה היום. כן, אדוני. אסי, פסח, חופש, כמה הקהל ציפה להגיע, והאם יכול להיות ש... כמו במפגש הקודם שדודי פתח בשידור חי את הכניסה בחינם לקהל, זה יכול לקרות הפעם בשלב יותר מוקדם מבחינתכם. כרגע אנחנו פחות או יותר, יש לנו כבר 3,000 צופים באצטדיון, שהאצטדיון זה מכיל כ-4,000 צופים, אז נראה לי שהשנה לא יצטרכו להזמין את הקהל בשידור ישיר. אבל עדיין צריכים להגיע, כי אם הוא מי מפוצץ לגמרי, זו אווירה שונה, אני חושב שהקהל וכולם, כל ספורטאי שהאצטדיון מלא איזה הרגשה וחשמל באוויר, זה מאוד חשוב לספורטאים שיהיה אווירה טובה. אנחנו שיווקנו עד כמה שאפשר כרגע, כמו שאמרתי, כ-80% כבר מכרו. אני מקווה שיגיעו ויהיה מלא לגמרי. דרך אגב, אני רוצה להזכיר שלאמיר, אני רוצה לאחל לו בהצלחה, יש לו גמר פה בדן אקדמי, ממש במרחק צעדים פה, גמר של פיוטשר, אז צריך להיות משחק מאוד מעניין, ונאחל לו בהצלחה מכולנו. כן, אמיר, בשני המפגשים האחרונים הבאת נקודות, אפשר לקרוא להם נקודות בונוס שלא כל כך בנו עליהם. עכשיו כבר מצפים ממך, איך אתה מרגיש עם זה? קודם כל זה כבר משמח שמצפים, אבל אני עדיין חושב שאני פה עוד פעם בתור אנדרדוג עם שני שחקנים שהם טופ 100. במיוחד בדייביס אני בדרך כלל משחק יותר טוב, אז אני מקווה שאני אצליח להביא באמת נקרא לזה נקודת בונוס. אני חושב שדודי... אנדי ויוני בכושר מצוין משחקים מעולה ובדייביס הם בכלל מתעלים על עצמם ועושים את העבודה כבר שנים רבות. אם אני אצליח לעזור, עוד יותר חזק. כן. אמיר,
נראה שעד עכשיו השחקן הישראלי המרכזי שמנצל את כמות הפיוטשרים שגדלה בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות בארץ, זה אתה. למה לדעתך שחקנים ישראלים אחרים לא כל כך מנצלים את ההזדמנויות האלה כדי להתקדם בדירוג? האמת שכן, הצלחתי לנצל אותם טוב, אז זה בא לי בתקופות טובות בין צ'אלנג'רים, שזה עוזר לי, כי אם אני פה בארץ אני לא מתאמן ואני עושה את התחרויות האלו וזה נותן לי הרבה ביטחון לצ'אלנג'רים שאני טס בחו"ל. אני חושב שיש לי היום כבר יותר ניסיון מהחבר'ה הצעירים, אני חושב שבגיל שלי, כבר 25, יש לי יותר ניסיון מהשחקנים של בני 16, 15, 17 באזורים האלו. כל הדור אחריי, 24, 23, 22, אני לא יודע כמה משחקים כיום, אם משחקים, אז ככה שאני חושב שעוד תקופת זמן, ואם ישחקו הרבה פיצ'רים, אנחנו נראה התקדמות גדולה בין כל הדור הצעיר שלי למעלה. כן, אלמוג. אנדי, פתחתם את השנה בצורה מצוינת, עם גמר בשניים וחצי בדובאי. למה לא שיחקתם בחודש האחרון? כי הדירוג שלנו על הפנים. לצערנו, הדירוג שלנו לא טוב כמו בעשר שנים האחרונות שלנו. אנחנו די בזה, צריכים עכשיו לבנות את עצמנו מלמטה, כמו שב-2003 בנינו מלמטה, ואנחנו עובדים על זה. התחלנו את השנה בסדר גמור, איך זה בתחרות ששחקנו, גמר, חצי, חצי. אנחנו די באיזה כיוון טוב, אני ויוני, רק צריכים את הצ'אר לשחק את החרות, שכרגע לא נכנסו למיימי, די אתמול, זה היה לנו זמן להיות עם המשפחה קצת, אבל לא עם האישה והילדים, שזה מאוד מאוד חשוב, זה נותן הרבה אנרגיה להמשך. ומחכים לעונת חמר עכשיו, להמשיך ולהתקדם. אני ויוני שנינו מאמינים ביכולת שלנו שנחזור לצמרת, אנחנו שייכים לשם, הרבה שנים היינו שם וגם נחזור לשם, וזה רק סבלנות, יש סבלנות ולהמשיך ולהאמין, ויש לנו את זה. כן. דודי. בסיבוב השני בדלאס הייתה מערכה ראשונה צמודה מול פאו, מערכה שנייה פרשת בפיגור 0-3. אתה יכול לספר מה קרה שם? קצת פצוע ברגל, לא משהו רציני, זה משהו שחשבתי שזה הפריע לי למיאמי, אז לא רציתי לקחת סיכון, למיאמי הייתי 100%. כן, צ'אר. שאלה לדודי, גם לאנדיון, חושבים על האולימפיאדה? זה בראש? אני לא יודע, אם ישלחו אותי הפעם, מקווה מאוד שישלחו אותי, אני מאוד לא רוצה לשחק טוב בגלל. אנדי, אתם... אחד. יוני, אתם רחוקים קצת. מה אתם צריכים כדי להגיע לשם? איזה הישגים? קצת משחקים. כן. הדירוג עצמו לא כל כך ברור, אני חושב שאלת עבד האולימפיו, הספורט הישגים יהיו בטח יותר מורים מאיתנו, אנחנו... בסופו של יום האולימפיאדה מאוד חשוב לנו, והשתתפנו כבר בשתיים ושמנו לנו במטרה כמובן בתחילת שנה, לאור ששנה שעברה לא הייתה שנה, שנת הישג שלנו מבחינה הזאת, אבל נתנו לנו מטרה להגיע לאולימפיאדה ולהשתפר, אז אנחנו מבחינתנו בסך הכל מתרכזים על המגרש ויהיו יותר ניצחונות, יהיה יותר, הדירוג ישתפר ואנחנו גם נהיה באולימפיאדה. זו המטרה שלנו גם לאולימפיאדה וגם להשתפר באופן כללי. כמו שאני אמר, לעזור ל-20, לעזור ל-10, זה חלק מדרגה משלנו. כן, אלמוג. דודי, לא יהיה לך קצת מוזר לשחק דייביס ב-10:30 בבוקר? האמת שאני בג'טליק, אז ככה שאני יוצא טוב, אני קם כל יום ב-5 בבוקר, אז 10:30 זה מעולה בשבילך. כן. אמיר. המצב בשנים האחרונות בסבב זה שהוא נהיה, הולך ונהיה יותר פיזי ובמשחק מורבים יותר מסת שריר, יותר אתלטיות. אתה חושב שאתה נמצא במקום הנכון מבחינת סיבולת ומסת שריר וכושר בשביל להחזיק 5 מערכות כמצב רגיל שבשגרה? אין לי הרבה ניסיון ב-5 מערכות, יש לי סך הכל ניסיון של משחק אחד. ובו הרגשתי מעולה, יכולתי להמשיך אפילו עוצת אני מרגיש. מבחינת כוח, אני חושב שאני מכה חזק, לא פחות חזק מאף שחקן אחר בסבב, אם לא יותר חזק, זה אולי נקודת אור שלי. אולי מזה שאני רזה, זה עוזר לי ככה, כמו איזה מרתוניסט שאני יכול להמשיך לאורך זמן, סך הכל אני מרגיש טוב מאוד על המגרש. כן. מנכ"ל האיגוד שאנחנו רגילים לראות מסיבות העיתונאים לא יושב איתכם. מישהו רוצה להתייחס לזה? תגיד משהו על חסרונו, הפעם. זה בדיוק ככה. זה מבחינים בכירים, מאמן שעוד לא היינו יושב ראש. אוקיי, אז נו. כמו שהיה לנו תקופה מדהימה עם משה, אני חושב שכן, עשה שבשנים שהיה באיגוד, אני חושב שהיו הישגים הכי טובים של הנבחרת בכל הזמנים, גם בתקופות של הטניס הישראלי, אני חושב שהוא עשה עבודה טובה עם השחקנים, היה קשר טוב עם כולם, תמיד היה רגיל להגיד לנו בפורבנים שלהם, תחתו לנו בשביתה כזאת.
וזה, אני רק לאחל לו בהצלחה בדרך חדשה, וכולנו אוהבים אותו. עשה דברים טובים לטניס. אני חושב שבשנים הטובות שלנו, של הנבחרת הזאת ושל הנבחרת נשים, הוא היה שם ומגיע לו באמת קרדיט גדול.